תודה שהצטרפתם אלינו לזמן כנסת, יונתן דובוב איתנו, מה העניינים? אהלן, אהלן יערה. מה קורה? טובים, בסדר, כן, הולכים לפתוח את אילת בעזרת השם, בים המלח. הגיע היום להסכמה, תכף נדבר עם חבר הכנסת פינדרוס. באיחור של נראה לי קצת שבוע, שבועיים. לא שומעים אותי רק? לא שומעים. בסדר, לא נורא, אבל כל גורל הולך להיות כיף היום, יכול להיות כל כך הרבה מרואיינים, פה ראיתי גם בליינאפ. ובעזרת השם שמתחילים לחזור לשגרה, אבל רואים עלייה מטורפת בתחלואה. איך את רואה את זה? שהמצב לא משהו. ואני מאוד מקווה שאנחנו לא נהיה כמו אחרי הסגר השני, זה בינתיים נראה קצת, זאת אומרת יש פה אחריות, כלומר השרים הרבה יותר מאורגנים, ראש הממשלה וכו', אבל אני חוששת ממה שנקרא להקת הכל סבבה, שעוד פעם יזעקו לפתוח, לפתוח, לפתוח. מה שקרה עם אילת למשל, בגלל שאילת היא ממש קורסת בלי תיירות, אז סוג של אי ירוק, בגלל שיש לה שלוש כניסות, כביש 90, כביש 12 ושדה התעופה כמובן, ו... פשוט הבינו שהם חייבים את אילת להפעיל, ובגלל שאפשר... גם את ים המלח. כן, אבל אילת אפשר לפקח על מי שנכנס ומי שיוצא מהעיר, ולכן כל ההתנהלות עם אילת היא קצת שונה. אתה יודע מה? אבל תשמע, יש לנו כמה דברים לדבר היום, אבל מצטרף אלינו חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה, אז נפנה אליו, ואחרי זה נמשיך. שלום חבר הכנסת פינדרוס. שלום וברכה. מה קורה? באיזה תחום? המזג אוויר, אני רואה קצת גשום בחוץ. נגיד קורונה. קורונה, יש כרגע עצירה בירידה, הייתי אומר, אבל אני מקווה שהוא לא מבשר רעות. עצירה בירידה זה נשמע, שומעים כבר אולפן או לא? עצירה בירידה זה נשמע כמו יותר עלייה בתחלואה. אין עלייה. בסופו של דבר במספרים האבסולוטיים, במספרים האבסולוטיים אין עלייה. טוב, רגע, חברים, שנייה, אני עוצרת אתכם. יש לנו, הבנתי שיש, יש לנו בעיית סאונד, נעבור למליאה ומיד נחזור. ההדף שיקרה אחרי המשבר, אנחנו נרגיש את המצוקות, גם הכלכליות וגם החברתיות של הציבור אשר סבל את הסגר הראשון, הסגר השני, האטה במשק, וגם כן לצערי הרב המחסור האדיר בתמיכה כלכלית בהם. במהלך חודש אוקטובר השנה נרשם שבוע בודד עם הכי הרבה פניות ל שירותי הרווחה, 2,075 פניות, מתוכם 20% פניות פעם ראשונה. כלומר, אנשים שבחיים שלהם לא הצטרכו את שירותי הרווחה, באותו שבוע הם פנו. מ-3,778 תיקים שנפתחו באוקטובר 2019 ל-6,380 תיקים באוקטובר הנוכחי, עלייה של כ-69%. באוקטובר 2020 גם כן נפתחו 121% יותר תיקים בנושא אלימות, מ-196 אשתקד ל-434 בחודש שעבר. לערן מתקשרים אנשים על מצוקה נפשית, בערך 1,000 פניות ביום, בזמן שהיה מדובר ב-500 פניות לפני המשבר הזה. החברה האזרחית שאמורה להיות כוח עזר ולוקחת על עצמה הרבה מהשירותים שהמדינה הייתה צריכה לספק לאנשים, עדיין מחכה לתבחינים של והקריטריונים לקבלת הסיוע שהוחלט עליו. אפרופו, מדברים על חוקים פופוליסטיים ועל ניסיון לחסוך כסף כדי להזרים כאילו לשירותים, בבקשה, 100 מיליון שקל שהקצנו אותם בוועדת הכספים, נכון או לא, חברת הכנסת מיכל שיר, עדיין עמותות מחכות להם, החברה האזרחית עדיין מחכה, והיא לא מפסיקה לשרת את הציבור. גם כן התמיכות שבדרך כלל כל שנה עמותות מקבלות כדי לסייע לציבור, גם השנה העברות של התמיכות האלה הן לא מגיעות אליהם. 700 מיליון שקל שהקצנו לביטחון תזונתי, עוד לא התחילו לחלק אותם. מתי יתחילו לחלק?
כשיסכימו על קריטריונים. מתי יסכימו על קריטריונים? כשיפסיקו לריב ביניהם בתוך הממשלה. זה לא מתקבל על הדעת שאנשים מחכים לאוכל ו-700 מיליון שקל נמצאים באוצר ועוד לא חולקו, ו-100 מיליון שקל נמצאים כמענקים ועוד לא חולקו. אני מבקשת לדעת מה משרד הרווחה מתכנן כדי לעמוד בנטל הזה שעומד בפניו? מה הממשלה והאוצר הולכים להקצות כדי להקל על הציבור? תודה רבה, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. ישיב סגן שר העבודה והרווחה, השירותים החברתיים, משולם נהרי, בבקשה. גברתי היושבת בראש, שלום לך. חברי הכנסת, הטלטלה החדה והחריפה שחבש... טוב, חזרנו חברים, חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה איתנו, שלום אדוני. שלום וברכה, אחר צהריים טובים. טוב, אז בוא נדבר על הקורונה. אתה יודע מה, בוא נתחיל, חברה החרדית, מה המצב כרגע מבחינת תחלואה? יש, ברור שיש ירידה דרסטית, משמעותית מאוד. אם אנחנו היינו בסדרי גודל של לכל 10,000 נפש 35-40 חולים, היום אנחנו נמצאים בין 9-11, משמעותי מאוד, היה ממה לרדת. דרך אגב, יכול להיות שזה מצחיק, אבל זה התחיל עם פתיחת הלימודים בישיבות. אתה אומר שמה שגרם לירידה בתחלואה היה פתיחת מוסדות החינוך? לא יודע, יש שני עובדות שקרו, אני מציע לך לבדוק בכותרות. שני עובדות שקרו, נפתח הישיבות והתלמודי תורה, ויש ירידה דרסטית בתחלואה. האם זה לא יריד? אבל אני אכן מקווה, ובשביל לא זה, אם יש לנו צופים חרדים שצופים בערוץ 20, שאני לא כך בטוח, אבל אם יש כאלה, אני ממליץ להם להמשיך להיזהר, לחבוש מסכות, ולשמור מרחקים, ולא להתקהל. אתה חושב שזה יחזיק הרבה זמן מעמד? אבל לא רק הצופים החרדים. לכולם, כן. אתה חושב שזה יחזיק הרבה זמן מעמד בעצם החוסר התקהלות? אתה יודע, זה פוגע ממרקם מאוד עדין בתוך החברה? ברור שלא, לא, כל החברות. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים שיש ירידה במשמעת. אנחנו מתמודדים עם משהו שאנחנו לא הכרנו בעבר. ונכון, יהיה קשה כל הזמן להחזיק את זה, וכל הזמן צריך לתדלק ולמצוא פתרונות ולהיות יצירתיים. אמרנו את זה בנושא פתיחת שנת הלימודים ופתיחת הלימודים. אנחנו רואים היום פתאום הסכמה כמעט מקיר לקיר במדינת ישראל שצריך למצוא פתרון לדבר הזה. סוף סוף אנשים הבינו את מה שהרב קניבסקי הבין ביום הראשון, אבל אני מקווה שצריך. אתה יודע, זה עורר זעם גדול, הוואה שהרב קניבסקי לפתוח את הלימודי התורה. עורר זעם גדול, והיום אני רואה את כולם עולים לשידור אחד אחרי השני ומסבירים. מתקשרים אליו כל העולם לשאול איך בעצם... לא, ומסבירים איך זה דבר נוראי, שזה שאין לימודים בעל יסודי, ומה המשמעות של זה לנשירה, מה המשמעות לזה לדור שלם, מה המשמעות לזה לשנתונים שלמים, מה יכול לקרות. לא במגזר החרדי אגב, אתה יודע. אמרתי. את מה שהרב קניבסקי אמר למגזר החרדי, כנראה חבל שלא שמעו בקולו לפני חצי שנה. רגע, אתה בעד פתיחת הלימודים גם לכלל האוכלוסייה, נגיד בחטיבות הביניים או בכיתות הגבוהות בבית ספר היסודי? אני בעד שני דברים. קודם כל להבין שאנחנו מתמודדים עם משהו, נגיף, שאנחנו הולכים להתמודד איתו הרבה זמן. שניים, להבין שהוא מביא לנו אתגרים, גם כשהאתגר המרכזי הוא לגרום לחוסר הדבקה, הוא מביא לנו לאתגרים לא פשוטים. מחיר של 20%, 30% נשירה של תלמידים בעל יסודי הוא מחיר גבוה מאוד. אבל... מחיר של 15-20% נשירה ביסודי הוא מחיר גבוה מאוד. ולכן צריך למצוא פתרונות. פתרונות יכול להיות קפסולות, יכול להיות מרחבים פתוחים, יכול להיות הרבה דברים. בטח לא לימודים בזום, כי אנחנו רואים את המחירים שלהם היום. בחברה החרדית זה אפילו לא, כמעט לא מעשי. אבל כן... צריך לשבת, לשבור את הראש ולמצוא פתרונות איך אנחנו חיים עם זה, זה לא טומנים את הראש בחוץ. אני לא חושב שתהיה יציאה משליטה אם אנחנו הולכים על, על דבר כזה של, אתה אומר קפסולות וכו', אבל אנחנו יודעים איך משרד החינוך עובד, זה עלול להביא, פשוט נאבד שליטה. אני בטוח שתהיה יציאה משליטה,
אם לא יבנו תוכנית מוסדרת. אני בטוח, לא חושש, בטוח שתהיה. ואם בתוכנית המוסגרת הזאת בעצם יגידו שמותר להתקהל רק 10 אנשים, 10 בפנים, 20 בחוץ, וזה מה שקורה. איך החברה החרדית תעמוד בזה? אנחנו נחזור אל... 10 בפנים ו-20 בחוץ. כן? צריך, בוא, אני אמרתי את זה דרך אגב בשידור כאן, לפני חודש, כשזה היה פחות פופולרי. היום מה לעשות, כל מיני מומחים מסתובבים בכל האולפנים ומסבירים את אותו דבר. אני אומר גם היום, צריך למצוא פתרון, שמצד אחד, כן, לוקח כמה שפחות סיכונים בנושא ההתפרצות, אבל מצד שני, לא נותן לאפשרות הזאת של הנשירה, של הבעיות שאנחנו רואים היום, יותר ויותר, אתם יודעים מה? של התאבדויות. אנחנו מדברים על מצב שאני לא יודע מה יותר מסוכן ממה, ולכן אני אומר, כן, צריך למצוא פתרונות, ואם הפתרונות הוא שימדו בקבוצות של 10, או 12, או 13, או 15, או 19, או 9, זה לא משנה, צריך למצוא את הפתרון הנכון, ולעשות אותו. לצערי הרב, לא עשו אותו במגזר, לא עשו, ממשלת ישראל לא עשתה את זה בתחילת הדרך, ולכן זה עבד פיראטי. אז למה התנגדתם להעלאת הכנסות? אני מאוד מקווה שהממלכה תעשה את זה. למה התנגדתם את זה להעלאת הכנסות? הרי עכשיו היה התנגדות עצומה להעלאת הכנסות ל50,000 שקל למוסד חינוך שיפתח בניגוד להנחיות. בניגוד להנחיות, אני אומר. כן, כן, וגם חנות, אני אומר לך כבר עכשיו, גם חנות שפותחת בניגוד להנחיות, אני מתנגד נחרצות. אני אומר לך כבר עכשיו, אם למשל הפשרה תהיה שמוסד חינוך יאפשרו לו לפתוח ולא יכנסו אותו ולחנות לא יאפשרו, אני גם מתנגד. יש קודם כל בתפיסה ובקונצפט, כשאתה יש לך משהו שאתה לא מצליח להנחיל אותו לאזרחים, תבדוק את עצמך למה, בסדר? תבדוק את עצמך למה, ואם בסופו של דבר לאדם אין מה לאכול והוא בגלל זה עובר על החוק, בסדר? ופותח את החנות שלו בדרך כזו או אחרת, תחשוב למה. והפתרון הזה זה לא לבוא ולקנוס אותו ב10,000 שקל או 12,000 שקל כשלאנשים אין מה לאכול. טוב, עיתון המודיע היום מדבר על בנט, השחצנות של בנט עוברת כל גבול, מגיעה לממדים של השתלחות פרועה רוויית שנאה לחרדים. ולכן מה? מה אתה אומר על זה? אני לא קראתי את המאמר הזה, אני חושב שיש בכלל, בסדר? ודרך אגב זה חוצה מגזרים וחוצה מערכות הנושא של לרדת על החרדים. אני ראיתי את זה גם מהשותפים הכי קרובים אלינו מדי פעם. אתה לא מבין את הביקורת כלפי החרדים? ראיתי את זה מהשותפים הכי קרובים אלינו, משותפים רחוקים, מאנשים קרובים פחות ורחוקים יותר. ואני יכול להבין שישב עורך העיתון ואמר, אי אפשר לתת לדבר הזה לעבור לסדר היום. מי זה השותפים הכי קרובים אלה שלך? שככה אתה מדבר אליהם? כולם. תאמין לי, בנושא של ההסתה נגד החרדים, לא היה אחד במדינת ישראל שתאמן את ידו בצלחת. זה היה ספורט לאומי לפני חודש, כנראה שאנשים שכחו את זה. גם בגל הראשון, בני ברק. גם בגל הראשון, גם בגל השני, בסגר האחרון, ראינו את זה. זה היה ספורט לאומי. אמרת מקודם, אבל אתה יודע, אמרת מקודם, לפני שנייה וחצי, שכל מי שבעצם אתה אומר משהו מסוים בן אדם, אז אולי תדע לפחות עצמך. נכון. אז אולי בוא נעשה חברה נפש. רגע, אבל חבר כנסת פינדרוס, אנחנו יודעים את הקשר בין עיתון המודיע ליהדות התורה. יש כעס על בנט ביהדות התורה? אני לא מכיר את זה. אתמול ישב פה חבר כנסת בוסו משס, ודיבר איתי על ההשתלחות של בנט בסוף השבוע נגד החברה החרדית. והוא מאוד כעס על הסיפור הזה. אתם, מבחינתכם, זה בסדר ההתבטאויות האלה? תראה, יכול להיות שבניגוד לבוס אני צריך לחלק את הכעס שלי להרבה מאוד אנשים, ואני צריך לעשות רשימה, יש שם תור ארוך מאוד, כמו שאמרתי קודם, ובכנות. זה לא טוב לבריאות יותר מהקורונה. אני חייב לומר, כמעט אין שר בממשלה שלא תקף את החרדים, כמעט אין. כמעט אין איש בכיר בקואליציה או באופוזיציה שלא תקף את החרדים בחודש האחרון, וכמעט אין איש תקשורת כזה או אחר בכל מערכות התקשורת, כמעט חוץ מערוץ 20 כמובן, שלא תקף את החרדים. אז אני פשוט צריך לחלק אולי את הכעס שלי בין כולם. הציצום הקואליציה. אם אתה מרגיש כל כך בכעס, וכל כך בטינה של החבר'ה מהקואליציה כלפי החרדים. כנראה שלא שמעת מה אמרתי, אמרתי לך, מהקואליציה ומהאופוזיציה, מהתקשורת הזו ומהתקשורת האחרת, ולכן אני מחלק את זה בין כולם, וכולם שווים. תגיד, אתה מעריך שהכנסת יתפזר בדצמבר, בסוף דצמבר? אני יושב פה מאחוריי, אדם העונה לשם בנימין נתניהו. אם הוא ייתן הוראה לשר האוצר, הוא יכול לעשות את זה גם עכשיו עד השעה 5, לתת לו הוראה, להביא לכנסת תקציב 21, הכנסת לא תתפזר. 21, לא 20? 21, 20 לא רלוונטי, 20 זה... אבל החוק מדבר על 20. אם יביאו תקציב ל-21, אנחנו לא נלך לבחירות. אם נביא תקציב ל-20, השאלה אם גנץ יעדיף בחירות במרץ או יעדיף בחירות ביולי-יוני, זה צריך לשאול אותו. אבל כרגע... אפשר לבנוע את הבחירות, לשים תקציב על שולחן הכנסת ולסיים את הסיפור. יאיר לפיד אומר בוקר בכאן, בראיון רדיו,
הוא אומר שאין לו בעיה לשתף פעולה עם כל מי שנלחם נגד הקורונה. האם יש מצב על שיתוף פעולה עתידי בין החרדים שנלחמים בקורונה לבין יאיר לפיד? האם יש מצב לשיתוף פעולה עתידי באיזה נושא? אתה יודע, בנושא הקורונה, קואליציה, בנושא אולי, הקורונה. אולי עם נפתלי בנט, יאיר לפיד. אני לא מכיר בינתיים מפלגה עם 15 מנדטים שהרכיב הממשלה. אז אני מאוד מכבד את, ובטח לא עם 6-7, אבל בטח לא עם 15. אז אני מציע, השאלות האלה, יש, אולי אנחנו נשתף פעולה, יש פה מפלגות עם 2-3, אנחנו צריכים לשאול אותם אם נשתף פעולה. בוא, תהיו רציניים. יש לו 15 מנדטים. הוא יכול להיות שחקן טוב ולעשות את זה טוב. לא רלוונטי. חבר הכנסת פינדרוס, שאלה לסיום. פרקליט המדינה, הוועדה כבר לאיתור פרקליט המדינה החדש יצא לדרך, כחול לבן ככה הוציאו את הרכבת הזאת מהתחנה, יגידו בניגוד להסכם הקואליציוני, מה עמדתך בנושא? בראש הוועדה עומד יועמ"ש היועץ המשפטי של הכנסת, יש לו תיק ממתין לבירור דין וכו' וכו', אנחנו מכירים את ההשתלשלות. יועץ המשפטי לממשלה התכוונת, לא יועץ המשפטי לכנסת. א', אני חושב שזה עוול לאזרחי ישראל שהתפקיד הזה לא מופרד, היועץ המשפטי לממשלה והתובע הכללי היה צריך להיות מופרד, ולכן כשמוציאים מכרז כזה היה צריך להסדיר את העניין הזה. עכשיו, כשכחול לבן באים ומלינים על זה שיש חריקות בקואליציה, אני חושב שהם צריכים להסתכל על עצמם במראה, והפעולות שהם עושים, ודרך אגב זה לא פעולות שהם עושים היום, אני מזכיר לך את הסיור המתוקשר של שר המשפטים ביום כניסתו לתפקיד וההערות המאוד מאוד מחממות את הלב באותו בוקר, לא סייעו לתחילת הדרך ולערך דבש של הקואליציה הזאת. ולכן, כשהם באים בתלוניה, למה הקואליציה חורקת, ולמה הקואליציה לא עובדת, ולמה אין הסכמים קואליציוניים, אז זה לא רק טכנית, האם כתוב שפרקליט המדינה איך הוא ימונה, הם צריכים לדעת שיש לזה מחיר להתנהלות הזאת, כי יש הרבה מאוד מאזרחי ישראל, וזה לא רק איש כזה פוליטי או אחר, שמפריע להם התנהלות הפרקליטות המדינה, מפריע להם התנהלות משרד המשפטים, מפריע להם התנהלות החונטה המשפטית, וכל זמן שלא יגיעו להבנה, שהדבר הזה צריך להיות מוסדר, כן? זאת לא יכול להיות חונטה של חבר מביא חבר, חבר שומר על חבר, חבר מוציא חבר, מכניס חבר למשרד שופט בית משפט העליון, וכולם מסדרים לאחד לשני ג'ובים ולבני משפחותיהם. כל זמן שהם לא יבינו את הדבר הזה, אני מסכים, יש קשה מאוד להחזיק שותפות כזאת. יש מצב שהמועמד לפרקליט המדינה יבוא לאישור הממשלה, ובגץ יכריח את הממשלה למנות את האיש שהוועדה תקבע? תקשיבי, כפי שאמרתי קודם, החונטה הזאת עובדת בידיים שלובות. בסדר? זה מי עולה ויקור לפרקליטי המדינה לשעבר, יועצים משפטיים לשעבר שיושבים בבית המשפט העליון ושמונו על ידי שרי משפטים שחזרו חזרה ובתוך אותו סיבוב ובתוך אותו מערכת ומשלבים ידיים. אני לא יופתע, דברים כאלה קורים פה במדינה. זאת מערכת שמתנהלת, כן, כחונטה, אני אמרתי את זה. אבל שר המשפטים הרי הוא מהקואליציה, אתה יכול לדבר איתו. הכאב הגדול שזה הפך להיות כאילו זה משהו אישי של מישהו שיש נגדו תיק. זה ממש לא הנושא. ראינו את זה שבוע שעבר, שבגזרה נחקר פתאום. עכשיו, אני לא חושב שהיועץ המשפטי לממשלה התקשר למשטרת ישראל ואומר, תחקרו. זאת מערכת שבקריצה יודעת לעבוד אחד עם השני, יודעת לחפות אחד על השני. והדבר הזה צריך להיפסק. ולכן, אחד הדברים, אני לא אומר שזה יפתור את הכל, אבל אחד הדברים שיפתרו את זה, זה באמת ההפרדה של בין יועץ משפטי לממשלה, שיפסיק להשתמש במילה הזאת שומר הסף, הוא הסיוע המשפטי למשרדי הממשלה בשביל ליישם את המדיניות שלהם. את שומרי הסף שישיר אצל מלכת אנגליה. פה שיסייע לממשלה ליישם מדיניות, ומי שהוא התובע הכללי לא יהיה קשור אליו, יהיה מערכת אחרת. את יודעת מה יש היום 34 משרדי ממשלה, שימצאו איזה משרד ממשלתי לשים אותו שם. יפתרו, יתחילו לפתור אחת ולתמיד את החונטה הזאת איך שהיא עובדת. זה משהו שלא יכול לעבור בקואליציה הנוכחית. בואי, יש פה הרבה הפתעות, הכל יכול לעבור, אבל בסופו של דבר זה לא משנה. כחול לבן צריכים להבין, הם נמצאים בעמדה קיצונית אחת, יכול להיות שאנחנו נהיים בתוכם, נמצא בעמדה קיצונית אחרת, אבל ההתנהלות כאילו אתה חי בבועה, היא התנהלות שבסופו של דבר תגרום לפירוק הקואליציה. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, תודה רבה רבה. תודה רבה. תשמעי, אני אגיד לך משהו לגבי, אנחנו נחזור שנייה לקורונה, בסדר? אני יודע שחשוב לך לדבר מנה בלי דור. לא, תשמע, היו פה אמירות חשובות. נכון, אבל בוא נדבר שנייה לקורונה, כי אני אגיד משהו מאוד חשוב של מה שהוא אמר. אני חושב שאנחנו לפני תחילתו של גל שלישי, מי שלא רואה את זה, כנראה עיניו לא בראשו, זה לא קשור לשום דבר משמיים, אלא אתה פותח
מוסדות חינוך, אתה פותח עסקים, תמיד העלייה בתחלואה תקרה מיד. ואם אנחנו רואים עכשיו נתונים, אנחנו נחכה עוד שבועיים ונראה עלייה די משמעותית. ואני חושב שמה שאנחנו צריכים ללמוד מהגל הראשון והשני, שזה ניהול סיכונים. אוקיי, פינדרוס, חבר הכנסת פינדרוס עומד פה, אומר, תקשיבו, אני לא יכול, יש נשירה גדולה, יש התאבדויות וכו'. שאגב, יש צדק בדברים האלה. יש צדק בדבריו, אבל לא הגיוני שאם יש עלייה בתחלואה במג'דל שמס, אוקיי, או בבני ברק, כל החברה הישראלית, בגלל אופי החיים שלהם שם, כל החברה הישראלית צריכה להיכנס לסגר בגללם, בגלל נקודות ספציפיות. בוא נעביר את זה לניהול סיכונים של כל רשות בפני עצמה. אם הוא רוצה לקחת את הסיכון הזה, יתכבד, אין בעיה, אבל לא הגיוני שכל שאר עם ישראל וכל שאר מדינת ישראל יסבול מזה. כן, להעביר זה... יותר לרשויות מקומיות. בכלל, זה לא הגיוני, הפינצל של במקום לעשות סגר הכללי, שאין בעיה, אתם רוצים לקחת ניהול סיכונים ולנהל את הסיכון שלכם על הגב, לא על הגב שלי. כן. טוב, תשמע, פינדרוס אומר פה כמה דברים מעניינים לגבי העניין של פרקליט מדינה. תשמע, הוא גם תקף פה את כחול לבן. תקף פה נחרצות את כחול לבן, הוא בעצם אומר שכחול לבן מפרים את ההסכם הקואליציוני בכך שהם יצאו לדרך עם ועדת האיתור לפרקליט המדינה. הם בכלל עושים מה שבא להם, סוג של אופוזיציה בתוך קואליציה, או שקואליציה בתוך אופוזיציה, אני לא יודע איך הם תופנים את עצמם. כן, אבל אתה יודע, האמירות האלה מגיעות הרבה מהליכוד, אני לא רגילה לשמוע מיהדות התורה את האמירות האלה נגד כחול לבן. הוא גם מדבר על, כמובן, על היועמ"ש, על הניגוד העניינים המובנה שלו, כן? בעצם תפקידו, שהוא לא אשם בכך, החוק פשוט מאפשר לו את זה, אבל גם מעבר לכל... אבל גם לקח לעצמו עוד סמכויות, דעת, גם יועץ המשפטי הממשלה. זה בטוח. תפקיד מוזר מלכתחילה. עצם זה שהוא בתפקיד הכפול הזה, על פי חוק, שוב אני אומרת, על פי חוק, זה ניגוד עניינים מובנה. מה שהוא לקח לעצמו וכל מה שהוא עושה שם ניגודי עניינים וכו', זה בטוח. זה שיש לו תיק ממתין לבירור דין, והוא עומד בראש הוועדה שמאתרת את פרקליט המדינה הבא, שהוא היחיד שגם יכול אולי לסגור ולמצוא אילה. זה סוג שקשר גורדי נורא נורא מוזר. כן, כן, כן. עכשיו, עוד איזה עניין שהיה היום, שר האוצר ישראל כץ פונה ליועץ המשפטי מנדלבליט ואומר לו, היועץ המשפטי של משרד האוצר, אסי מסינג, מדליף מישיבות קבינט הקורונה, מדליף חומרים מתוך ישיבות, והחומרים האלה מלווים בהשמצות אישיות נגדי, וגם יש תיעוד למעשה, ככה אומר שר ישראל כץ. עכשיו, אני אזכיר לך מי זה אסי מסינג. אירוע אחד שהיה לפני כמה חודשים. אתה זוכר את הסיפור עם הוויזלים? הסיפור עם הראל ויזל, שביקש תקציב וצעק וקיבלו בסוף, הכסף עבר לא רק לרבי, זה לעוד כימונאים. ובסוף ראינו אחלה רווחים. ואז היה את הדיבידנד, יפה. מי שעבד בשיתוף פעולה עם ויזל, זה אח של שאול מרידור, מתן מרידור. מי שחתם להם על ניגוד העניינים זה אסי מסין, כי שאול מרידור היה באותו זמן במשרד האוצר, בראש אגף תקציבים. כלומר, אחד מייצג את הכימונאים או עובד איתם בשיתוף פעולה, והשני יושב בראש אגף התקציבים, אסי מסינג חתם. עוד אז דיברנו על זה בשידור כאן, התרענו על זה, דיברנו על זה וכולי. על פניו, יועץ משפטי של משרד האוצר חותם על הניגוד עניינים, אז זה הכל בסדר. הוא אמור להיות שומר אסף, נכון? בעצם זה התפקיד של... כן. שלקח לעצמו היועץ המשפטי. ואז הנה תזכורת קטנה על אסי מסינג, טענות של ישראל כץ, אני מניחה שהן מבוססות אחרת, הוא לא היה אומר את זה. בוא נראה מה היועץ המשפטי יעשה עם העניין הזה. עד היום הוא לא טיפל בהדלפות מישיבות. בוא נראה אם עכשיו, כשמביאים לו את זה ממוסמך, הוא יטפל. אני אגיד לך משהו, אני חושב שכל המשחק הזה גם פה מאוד מוזר. אגב, אתה יודע, יועץ משפטי ויועץ משפטי, אני בספק, יועץ תקשורתי, תובע כללי וכן הלאה וכן הלאה. אז מי שצריך לפרק לגמרי, להפריד את התובע הכללי מהייעוץ המשפטי, בטוח. גם בתפקיד של הייעוץ המשפטי, אני מרגיע, אתה עוד רואה את זה. איך זה הגיוני שבן אדם, שיועץ משפטי יושב בוועדה, באופן מקצועי, סו-קוד לחלוטין, ועוד מעז לקחת דברים ולהדליף אותם מאיזשהו אינטרס שהוא לא האינטרס המשרדי או האינטרס של המשרד שאותו הוא מייצג. אבל זה בדיוק, זה נכון, אבל זה לא רק היועץ המשפטי לממשלה שיש לו את הכפל תפקידים הזה, זה כל היועץ המשפטי בכל המשרדים. אנחנו זוכרים את הטענות של השרים, זה הגיע בעיקר מהליכוד בשנים האחרונות. יש פה בעיה, יש פה בעיה, כי בכל חברה פרטית, ואתה מכיר את התחום, יועץ משפטי של החברה מייעץ לחברה, לא מייעץ נגד החברה. עכשיו תראה מה קורה. מרגיש לפעמים שזה יועץ משפטי. עכשיו ממש מאיים לעתור נגד ראש הממשלה, זאת אומרת, הלכנו לאיבוד לחלוטין. המצב פה אז היה לחלוטין, כי גם יועץ משפטי, הרי מה שקורה, הרי זוכרת את תמיר אוחנה שביקש שלממן, שהוא יממן בעצמו יועץ משפטי, ואומרים, ובגץ אומר לו, מה פתאום? נכון. עכשיו, זה משוגע לגמרי, כי אני אחשוב כל אחד מהמאזינים פה, שאם אנחנו לא יודע מה, שפתאום הרשות המקומית תבוא, תגיד לו, תשמע, אני מביא לך יועץ משפטי, מישהו שיענה לך את המשפט שלך,
והוא יהיה בכלל בעדינו. הסיפור הזה פשוט... אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, מיד חבר הכנסת אבס מצטרף אלינו, מיד חוזרים. פרסומות וחוזרים. חזרנו חברים, חבר הכנסת מנסור אבס, הרשימה המשותפת, מצטרף אלינו, שלום. שלום לך יערה. טוב, יושב יוש רעם. נכון, בוא נתחיל עם חוק קמיניץ שנפל היום, בעצם ביטול חוק קמיניץ. אני מניחה שהצבעת בעד ביטול החוק, צריך לומר לצופים, זה החוק שבעצם כל האכיפה של חוק תכנון ובנייה, זה החוק הזה. יש בעיה, תכף תספר לנו למה הבעיה, אבל החוק הזה נפל בכנסת היום. חוק קמיניץ, או התיקון לחוק הבנייה והתכנון, יש לו שתי מטרות. אחת, להגביר את האכיפה, ושנית, לדחוף את הרשויות לתכנון. היעד הראשון מומש, השני, אף אחד לא עושה עם זה. לכן אני חושב, להתמקד רק בחוק קמיניץ זה לא מספיק. כי בהנחה שאנחנו מבטלים אותו, מה הלאה? יש מחר תוכניות? לא. יש דוח אחר יותר חשוב פי עשרה מנושא של חוק קמיניץ, וזה דוח הסרת החסמים בפני תחום התכנון והבנייה בחברה הערבית. אם אנחנו נצליח לקדם את המתווה הזה להסרת חסמים, ואז נוכל לקדם תוכניות בנייה. זה לא עוזר לנו אם לבטל את החוק, ואז אין קידום תוכניות בנייה. ולכן אני חושב שיש חשיבות יותר מדי שאנשים יחסים לחוק עצמו, ולא לפתרון המקצועי למצוקת הדיור והקרקע בחברה הערבית. אתה רואה באמת החברה הערבית לוקחת משהו משמעותי בתוך המהלך הזה, של כן, של אכיפה, של בנייה על פי היתרים? זה... לא, איך תבנה בלי, עם היתרים כאשר אין תכנון? קודם כל, צריך לקדם את הנושא של התכנון. תוכניות, לא אצלי, לא, בכפר שלי, כפר של... שלי, כפר מגר, אנחנו תקועים עם התוכנית מ-96. אז תארי לך, 20 ומשהו שנים, אנחנו לא מצליחים להתקדם. ולכן, לדעתי, צריך לשים פוקוס ומאמץ ולהשתדל להסיר את החסמים בפני התכנון. עכשיו, תשאלים מה החסמים? מכל מיני כיוונים. גם חסמים פנימיים במועצות המקומיות אצלנו, בוועדות המקומיות, ואחר כך תעלי לוועדות המרחביות וכו'. לכן צריך מתווה מושכל, מקצועי, הרחק מהשיקולים הפוליטיים של מי ומי, ולהתקדם שם. אבל זה לא קשור רק לחברה הערבית, יש חסמים לא, כאלה בכל תהליכי... לא, אבל אני רוצה לשאול על החברה הערבית, כי אתה אומר שאין תכנון וכו', אבל במשך שנים בחברה הערבית, בין השאר, אבל הרבה בחברה הערבית, הייתה בנייה, כל אחד בנה איך שהוא רצה, ולא היה תכנון, אז אולי היום יש קושי למדינה לבוא, ואתה יודע, ולהשתלט על הדבר הזה. את יודעת, יערה, אני במחשבה שנייה אומר, אולי טעינו כאשר בנינו ללא היתר, למה? כי בסופו של דבר, תסתכלי עכשיו על הכפרים שלנו. היא כמו מחנות פליטים. בנייה לא מאורגנת, אין כבישים, אין תשתיות, אין, לא נשאר מרווח בתוך השכונות למוסדות ציבור וכו' וכו'. לכן אני אומר, אנחנו לא צריכים לחזור אחורה. יכול להיות שבמקום לבנות ללא היתר, היינו צריכים לצאת ולהפגין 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 ולמחות, וגם חברי הכנסת באותה תקופה היו צריכים להשקיע בעבודה מול הממשלה כדי כן לקדם תוכניות, ולא להתקע. עכשיו יש לנו צפיפות נוראית. שואלים למה יש פשעה בחברה הערבית. למה חבר הכנסת עכשיו לא עושים מזה משהו? בוא כנסי לשכונות ותראי, אין מקום, אין מקום. אבל חבר הכנסת אבס, עכשיו אתה נושא בדגל, עכשיו אתה בנעליים שלהם. אנחנו מנסים לקדם את זה, כן. האם עם כל חברי הרשימה המשותפת גם יתמכו במהלך הזה? אוקיי, יש דרישה להרפות בנושא של האכיפה, וכן להאיץ את התהליכים של התכנון. לכן אני אומר, צריך למצוא איזון. האינטרס שלנו זה לא לבנות מחוץ, ללא היתרים. כי אנחנו בסופו של דבר, אנחנו זה שנשלם את המחיר. אני רואה את זה בשכונה שלי, איפה שאני גר. אני לא רואה את האינטרס הזה קורה בכפרים הערבים, אני מתנצל, אבל זה לא מה שקורה בשטח. אוקיי. וגם אין מספיק אכיפה. בסדר, תאר לעצמך שאתה, יש לך משפחה ואתה רוצה להתקדם ולבנות ולגור בכבוד. ואין סיכוי שב-20 השנה הבאות יהיה לך חלקת אדמה שתבנה שם או תקנה דירה. אפילו דיור לגובה, אין לנו את הפתרון הזה. מדברים, צריך לבנות בנייה רוויה. קדמו את זה.
לקחו ביילות. מה זה הביילות? שני בניינים, אחד בסכנין תקוע ואחד בטייבי. אפילו כאשר רוצים להוביל תוכנית נכונה, לא עושים את זה בעוצמה הראויה. ולכן, אם רוצים כן לקדם בנייה רוויה, יש מקום. אם רוצים לקדם שכונות חדשות מחוץ למתאר, ואז לא נתקעים שם עם איחוד וחלוקה וכל דברים האלו. שכונות חדשות, בא הזמן שגם לשחרר את הצפיפות בתוך האוכלוסייה הערבית על ידי הקמת יישובים חדשים. אבל הנה יש יישובים חדשים בדרום, יישוב שהכינו בכוונה על הבדואים, והם לא רוצים לעבור, הם רוצים להישאר בפזורה. לא, אנשים עוברים... יש מגרשים ריקים שם. בוא נהיה צמודים לנתונים, אתה יודע מה? אמרו שיש מחסום פסיכולוגי ותרבותי בפני בנייה רוויה. עשו סקר, מחקר של 1,400 אנשים שהשתתפו בו. מצאו שלפחות 60% מהאנשים, אם אני זוכר את המספר, כן מסכימים לגור בבנייה רוויה. אבל מה? אם אתה הולך לשכונות עם בנייה רוויה, תפצה את האנשים ב... מגרש כדורגל, במועדון, במתקנים לילדים, למשחקי הילדים. אתה צריך לעשות את האיזון בין בנייה כפרית עם האיכויות שלה, לבין בנייה עירונית עם היתרונות של, של, של זה. אז איפה כל חברי הרשימה הערבית המשותפת? זאת אומרת, זה נשמע כמו אינטרס שכולם צריכים... אתה מתעסק עם החברי הרשימה? אני מדבר איתך... על ההפך, אתם משותפת ביחד. אני מבין אותך. אתה אומר, אני רק עם רם? אני מבין שמאוד מעניין לדבר תמיד על פוליטיקה ועל יחסים בתוך מפלגות ועם מפלגות וכו'. מה שמעניין אותי זה החברה הערבית. האנשים. כן, ומייצג אותם בכנסת, שזה בעצם נציגי הרשימה. אתה לא היית איתי אתמול בלילה ההוא, כאשר הייתי צריך לעבור לשיחה עם האיש הזה מהמשפחה ההיא והאיש האחר מהמשפחה השנייה, כדי ככה להרגיע את הרוחות. אני נמצא פה בירושלים ואנשים, יש שריפה בבתים באחד הכפרים בצפון. אתה לא חי איתי במה שעובר עלינו. קודם כל, תחזמין אותי ותיארה, אנחנו בכיף נגיע לאיזה סיור. מעניין אותך פוליטיקה, אני מעניין אותי, האנשים. מעניין אותנו שבאמת, תראה, אתה עומד בראש הוועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית. העניין הזה של בנייה לא חוקית, זה חלק משמעותי בעבירות בחברה הערבית. אז אני חושבת שיש פה אינטרס משותף, אבל מצד שני, הנה אנחנו רואים, דוחפים לבטל את חוק קמיניץ. אז משהו בקו הזה פשוט לא מסתדר? לא. חוק קמיניץ, צריך, אמרתי, צריך למצוא את האיזון בין שני הנושאים, בין אכיפה לתכנון. את לא יכולה לקדם אכיפה בלי לתת. את יודעת מה? אפילו הרשויות עצמן, כאשר הרי יש יותר מ-50,000 בתים ללא היתרים. למה המדינה לא הורסת? כי הם מבינים, יש מגבלה של הנושא של האכיפה. ולכן, היום יש הושג יעד חשוב, שהוא הפסקת בנייה ללא היתרים, אוקיי? אז בוא נתמקד עכשיו איך לקדם את התוכניות ולתת פתרונות מעשיים לאנשים. ומי תוקע את זה? מי תוקע את התוכניות? רגע, שנייה, חברים, אנחנו חייבים להתקדם. היה היום שיח בעיקר מצד חבר הכנסת סמוטריץ' אמירות ואחרים, שהיה דיל בין הליכוד או מי מהליכוד לבנך לגבי אי הצבעה על חוק קמיניץ. את ראית כל הליכוד, אפילו היושב ראש של הליכוד היו נוכחים בעולם. אני דווקא הבנתי שזה לא בדיוק היה ככה. לא, לא היית, לא צפית במליאה, ראש הממשלה ישב שם וכולם היו שם. הוא גם הגיע, ראש הממשלה הגיע גם. ואפילו עשו הצבעה שמית כדי שיבדו שכל אחד נמצא ויש לו הזדמנות. אז מה, סמוטריץ' סתם אמר את הדברים האלה? את יודעת, היום מנסים למשוך אותי למשחק הזה, להשתמש בי לניגוחים בתוך הימין עצמו אפילו, ליברמן, נתניהו, סמוטריץ', נתניהו, ליכוד וכו'. אני לא אכנס למשחק הזה, שיגידו מה שהם רוצים. אני נבחרתי כדי לשרת את החברה הערבית. לא מעניין אותי מה אומר סמוטריץ' ולא ליברמן, והם לא ישתמשו בי כמו שעשו עם אחרים. רגע, שנייה. ליברמן אמר היום שבכנסת הבאה נתניהו יישב איתך ברשימה. יש גם את הסיפור של החוק להורדת אחוז החסימה, כבר שאלתי אותך על זה שבוע שעבר, אמרת לי שאתה מתנגד, אבל בכל זאת. לא, שיהיה רגע, אני לא רוצה להיות חבר ממשלה, ולא, אני רוצה שכן,
האקדמאים הערבים ייכנסו לשירות המדינה. אני רוצה לראות מנכ"לים, אני רוצה לראות סמנכ"לים, ראשי אגפים, אני רוצה לראות אנשים בהנהלת החברות הציבוריות. אבל אם אתה רוצה לראות אותו שם, אתה צריך גם להיכנס לממשלה, אתה לא יכול להיות... אני רוצה שאנחנו נהיה בתוך השירות, שירות המדינה, ואז יש אנשים שמכירים את החברה שלנו. ואז גם בתוך הממשלה, גם אתה אומר, מכניס לשירות המדינה, אבל לא, לממשלה לא נכנס. לא, אני, תקשיב לי, בוא נהיה מציאותיים. אתה חושב שאפשר היום להקים ממשלה שמסתמכת על חברה ערבית או על חברי כנסת ערבים? עזוב אותך, בוא נהיה ריאלים, בוא נהיה דוגרי. אני אומר לך, יש מקום כן לשתף פעולה לטובת כלל האזרחים, ומיוחד כלל האזרחים הערבים. אני מציע פתרונות מעשיים ושאפשר ליישם אותם. אל תיקח שר ערבי, קח מנכ״ל, קח סמנכ״ל, קח ראש אגף. עבו את השירות בדרגים הגבוהים. אם אני זוכר נכון, אבל יש ממש, זאת אומרת, פרחזים מיוחדים לחברה הערבית. יש, אבל זה לא משיגים את המטרה. לי כדתי אין כזה דבר. לא. אני עכשיו אתחיל להסביר לך על גיוון תעסוקתי, אני יכול חצי שעה לתת לך הרצאה. אם ישרו לנו מהקונטרול, סבבה. אוקיי, יש... כן. חבר הכנסת אבס, בכנסת הבאה אין סיכוי שתשב עם נתניהו? מה זה לשבת עם נתניהו? בקואליציה. יכול להיות שלא יהיה בכנסת הבאה. לא תהיה בכנסת הבאה. יכול להיות. למה? אני מבחינתי סיימתי 3 קדנציות. החוקה אצלנו ברעם מאפשרת לחבר הכנסת להתמודד רק 3 פעמים. וזו, אני סיימתי את ה... אז לא תהיה פה בכנסת הבאה? לא דרך רם, אולי דרך טל. בינתיים... אני לא יכול להתמודד, יש חוקה. אלא אם ישנו את החוקה, אני לא יודע מה יהיה. אוקיי, ומי בסדר. ומי אחראי לשנות החוקה הזאת? מה? מי אחראי לשנות? ועידה של 500 איש. נו, תתחיל לעבוד מעניין, על זה. מעניין, הייתה ביקורת על ניהול הוועדה, אותה ועדה שנתניהו נכח והשר אוחנה וחבר הכנסת, יושב ראש הכנסת יריב לוין, מצד חברי הרשימה המשותפת? כן, את שמעת את זה בשידור חי. אני מבחינתי את הישיבה הזאת רציתי אותה לשני דברים. כן לקבל הבטחה שבעוד שבועיים תהיה, יונח על שולחן הממשלה החלטה. אני מקווה שזה לא תדעת. וגם משהו יותר חשוב אפילו, שההחלטה תבוא לשולחן הממשלה בתיאום, בהסכמה של המנהיגות הערבית. כדי שהתוכנית תהיה מותאמת לחברה, לפי הצרכים של החברה. מה יעזור לנו אם נעשה תוכנית ובסופו של דבר לא מיישמים אותה? אין שיתוף פעולה עם החברה. אז יש אלמנטים שצריך שיתוף פעולה מהחברה עצמה, יש אלמנטים שצריך שיתוף פעולה מהרשויות המקומיות, ויש דברים שהם ברמה ארצית המשרדים. ולכן היה נכון שראש הממשלה יגיד וינחה את הצוות שלו שכן, אנחנו צריכים לשבת, לדון בפרטים ולנסות לגבש מתווה. אנחנו לא חייבים לקבל את הכל, אבל אי אפשר להתעלם מהדרישות שלנו. אני מקווה שנמצא ככה מתווה שיתאים לכולם ו... חבר הכנסת מנסור עבאס. אפשר לחיות איתו. חבר הכנסת מנסור עבאס, הרשימה המשותפת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך, יערה. טוב, נעבור קצת לראות מליאה. את רוצה להגיד משפט? כן, אני חייב להגיד משהו על חבר הכנסת עבאס שעדיין נמצא פה איתנו, שזה לא משיפות שאדם בפניו, הוא מאזין. שדווקא זה שאת לא מתמודד לעוד, בעזרת השם, לא יודע, אבל בעזרת השם לעוד קדנציה שהחוקה אוסרת לך, דווקא זה משחרר אותך מהפוליטיקה הקטנה ומאפשר לך לפעול באמת לטובת החברה הערבית. זה מעניין. עכשיו הכל נסבר. אבל נתן לו כותרת שהוא לא מתמודד אחרי כל האמירות של ליברמן וכו'. זה כל הכבוד. בוא נלך למליאה. כן, אבל זה באמת כותרת מעניינת. מליאה, כן, ומיד נחזור. אנחנו מקיים קשר רציף עם המוסדות האקדמיים כדי לצמצם את המחסור בהיבט הזה. לסיכום הדברים, השירות הפסיכולוגי הייעוצי במשרד החינוך הכולל פסיכולוגים חינוכיים ויועצים חינוכיים פועל בתקופה הזאת בשיתוף עם כלל אנשי החינוך בליווי מתן הדרכה ומתן מענה. העבודה המשותפת של כלל אנשי המקצוע מאפשרת מתן מענים משמעותיים לתלמידים, הורים וצוותי חינוך המתמודדים בעת הזו עם קשיים ומצוקות רגשיות. עד כאן... תודה רבה, סגן השר. איך אתם רוצים להעביר את זה לוועדת החינוך? אז אנחנו נעבור להצבעה, להעביר את נושא הרעה במצבם הנפשי והחברתי של רבים מתלמידי ישראל עקב משבר הקורונה המתמשך, ומנגד קיים מחסור בפסיכולוגים במערכת החינוך. אנחנו עוברים להצבעה, בבקשה.
מליאה, הצבעה. ועדת חינוך, כן, אמרתי. רגע. אני מוסיפה את חמד עמאר, ג'אבר עסאקלה, מיכל שיר, את המציעה תהילה פרידמן ואת חבר הכנסת משה אבוטבול. סך הכל היה לנו כאן שניים ועוד ארבעה, עוד חמישה, סך הכל שבעה. ההצעה לסדר היום תעבור לוועדת החינוך. אנחנו עוברים הלאה בסדר היום להצעה לסדר היום בנושא יצירת מתווה חילוץ לובים בשוק האפור והגברת מודעות למניעת לקיחת הלוואות. חברת הכנסת מיכל שיר סגמן, בבקשה. גברתי יושבת הראש, חבריי, חברות וחברי הכנסת, הנושא של היום הוא נושא כואב מאוד, שאני מלווה כבר תקופה די ארוכה. זה לא סוד שלצד המשבר הבריאותי, הציבור הישראלי חווה משבר כלכלי גדול. גדול לפחות, אם לא יותר, מהמשבר הבריאותי. מגפת הקורונה הכלכלית הביאה לפגיעה חמורה בעסקים בכלל ובעצמאים בפרט. כל סגר, כל הגבלה על עסק, בין אם מתוך צורך אמיתי או החלטה משוללת היגיון, מביאה את האזרחים ובעלי העסקים לקריסה. משק בית או עסק שהגיעו אל המשבר כשהם מצוידים בקרית ביטחון של מזומנים, הצליחו לפחות בתחילת המשבר לשרוד את האירוע. אבל מי מהאזרחים ובעלי העסקים שהגיעו עם בעיה תזרימית, מהר מאוד מצאו את עצמם במחסור תזרימי קיצוני. לאט לאט אנחנו רואים את מספר מסורבי האשראי מהבנקים הולך ועולה, וכשאדם שקוע בחובות ואין לו איך לשים אוכל על השולחן עבור המשפחה שלו, הוא יכול לפנות גם לפתרון הקיצוני ביותר, והוא השוק האפור. בעודי מסתובבת בין השווקים השונים ברחבי הארץ, ואני פוגשת שם את בעלי החנויות והשווקים במרכזי הקניות הפתוחים, שאגב באופן מופרך לחלוטין הם עדיין סגורים, כשאני שומעת את בעלי המסעדות ומכוני הכושר, מציירת מולי תמונה מסוכנת ואומללה, שעולה על כל דמיון. כשדרך המלך לקבלת האשראי חסומה בפניהם, מעגל הקסמים האכזרי של המצוקה מוביל אותם הישר לזרועות השוק האפור, שממשיך לעבוד ביתר שאת בתקופה זו ולנצל את המצב הזה לטובתו. כך שבעוד שעסקים טובים סגורים, ארגוני הפשע מסגשגים. השוק האפור תמיד הייתה בעיה חמורה שלצערי המדינה מעולם לא נתנה עליה את הדעת כמו שצריך, אבל בימים האלה השוק האפור הוא כבר לא הערת שוליים. יש עלייה של יותר מ-50% בלקיחת הלוואות שוק אפור. מצפון תל אביב לדרום תל אביב, ראשון לציון, באר שבע, קריית שמונה, בעצם בכל הארץ חוצה מגזרים. עוד רק בשבוע שעבר נחשפנו לסיפור האומלל והמזעזע של בעל עסק שמתגורר בצפון תל אביב, כשהשוק האפור פרץ אליו הביתה בלילה, בעוד אשתו והילדים מתחבאים בחדר השני. זה סיפור קשה, אבל זה לא הסיפור היחיד. הסיפורים האלה קורים כל יום ובכל לילה, בכל הארץ. ורבים מהם לא מדברים מתוך מה שנקרא מחסום הבושה. ואנחנו יודעים כולנו שכשנכנסים למעגל הקסמים של השוק האפור, קשה עד בלתי אפשרי לצאת ממנו. אזרחים שעד המשבר התפרנסו בכבוד, בעקבות הפגיעה בהכנסות ואי היכולת לקבל הלוואה או מימון מגורם מוסדי, נקלעים למעגל חובות שאינו נגמר, שאינו מאפשר להם לצאת ממנו, ושאליו כלל לא היו נכנסים לולי המצוקה וחוסר הברירה שעומדת בפניהם. האוצר מספר סיפורים על קרן למסורבי.
חזרנו חברים, הצטרפת לנו חברת כנסת אסנת מרק, הליכוד, שלום. שלום וברכה. חברת הוועדה לבחירת שופטים. הייתה פה שבקיה במשרד של מיקי זוהר. אכלנו, אנחנו כנראה ביום של הילולות. למה הילולות? תוכל לספר לנו אולי? לא יודע, אנחנו באווירה של בחירות, עושים, פותחים את הקמפיין בשבקיה. כן, זהו, נפתח הקמפיין? סתם, לא, אנחנו צוחקים. חבל. נפגשתי עם נשיאת העליון אסתר חיות. הייתה פגישה אתמול, פגישה שהתחילה תאונה, הסתיימה במה שנקרא ננסה לעבוד ביחד, ואני מקווה שזה באמת ילך לכיוון טוב. אנחנו בסוף, צריך באמת בסוף להבין, כל אחת מאיתנו מביאה את האג'נדה שלה. הסיפור הזה שבוחרים שופטים הוא לטעמי דרמטי מאוד למדינת ישראל, לעם ישראל. בסוף בעלי הדין מגיעים לאולמות, והם צריכים לפגוש שופטים ראויים. מה זה שופטים ראויים? ימנים? שופטים ראויים זה שופטים שמרנים. עכשיו אתה רוצה שאני אתן לך תרגום לשמרנות? אז יש אקטיביזם שיפוטי, ויש שמרנות, ואני מצדדת בצד הזה של השמרנות, שבסוף אנחנו רוצים לראות אנשים, שופטים שנצמדים לחוק, שנצמדים לפסיקה, ולא נצמדים לדעות האישיות שלהם, ולא למה שהם מביאים איתם, ולכל מה שיש להם להעביר כמסרים. אבל השופטים עכשיו לא נצמדים לחוק, כאילו, אפילו... לא, יש... תראה, אנחנו כולנו מבינים מה זה שמרנות, אנחנו כולנו מבינים מה זה אקטיביזם שיפוטי. וכולם גם מבינים שאנחנו רוצים את הפרדת הרשויות האלה. ואני מאמינה שכשהטיפה חוצבת בסלע, זה מצליח. ולסופו של דבר, עד והשרה מירי רגב, שגם חברה בוועדה, אתם ממש מיעוט. זאת אומרת, יש את השר ניסנקורן, יש... אני, נכון, לכאורה אנחנו נראות מיעוט, אבל אני מבטיח... אבל לכאורה, בסוף יש את לשכת עורכי הדין, וזה מבחן מאוד גדול ללשכת עורכי הדין, האם... שעורכים הפעם ביחד עם השופטים. הקליט, אני לא יודעת. האם הקליקה של לשכת עורכי הדין תמשיך לעבוד בתוך הוועדה עם השר ועם הנשיאה, או שהם סוף סוף יפתחו את הקלסרים, יסתכלו על הדברים בעין בוחנת, והם יכולים לעשות איתנו שותפויות של שופטים מצוינים, שגם אנחנו רוצים ומתאימים לנו. יש לך שיח איתם? לשכת עורכי הדין, יש שיח מאוד מאוד מינורי. אני יכולה לומר לך שהייתה לי מחלוקת מאוד גדולה עם אילנה, שעל כל מיני דברים קטנים שהתנהלו. אני מאוד מקווה שגם שם עשינו איזשהו פאוז, ואנחנו מקווים גם איתם לעבוד. אני בסוף אומרת, אני מקווה שכל הוועדה תגיע בנפש חפצה. את יודעת, כשאת אמרת מקודם על אסתר חיות, אמרת, התחילה פגישה מאוד תאונה, והסתיימה בשננסה לעבוד. ננסה לעבוד, זה לא בדיוק. תראה, הגענו, תראה, ברור, חבל על כל מכבסת המילים. ברור, כולם יודעים את דעתה של אסתר, של הנשיאה, אסתר חיות. וכולם יודעים את דעתה של חברת הכנסת מרק. אז בסוף אנחנו צריכים ללמוד לבחור ביחד את השופטים. המבחן הגדול וקו פרשת המים יהיה ב-15 לחודש ביום ראשון. ואני אומרת את זה בצורה ברורה. אם אנחנו נגיע לוועדה ואנחנו נבין, גם אני וגם השרה רגב, שאנחנו לא משפיעות ולא מביאות את מה שאנחנו רוצים לתוך הוועדה, יכול להיות שנשקול לקום ולהגיד להם, קחו, תעשו מה שאתם מבינים, ואנחנו... באמת, תפקירו את הוועדה למינוי שופטים? זה לא עניין של להפקיר. בסוף אנחנו לא רוצות להפקיר, אנחנו רוצות אבל להביא את עצמנו לתוך הוועדה. והבאת עצמנו לתוך הוועדה, היא צריכה להתבטא במעשים, לא בדיבורים, דיבורים, דיבורים. אנחנו רוצים להביא גם ולהשפיע. יש סיכוי ששתי נציגות הליכוד יקום מהוועדה ו... אתן תאמרנה, אנחנו לא משתתפות בוועדה הזאת? כן, יש סיכוי מאוד... כרגע אני לא יודעת מה הסיכוי, אבל אנחנו נראה את יום ראשון בעזרת השם. כיצד הוא מתנהל? מה הדינמיקה? אם אני אבין שבאמת הכתבה בגלובס היא נכונה, שאני ומירי רגב זה שתיים, וכל היתר הם בקואליציה רחבה, אז מה יש לי עוד לעשות? מה אנחנו כבר יכולות עוד לעשות? אז או שאנחנו נשב מחוץ לוועדה, הרי אנחנו לא משפיעות בתוך הוועדה, נכון? לכאורה.
ואם אנחנו לא משפיעות בתוך הוועדה, אז מה, להשחית לנו את הזמן? את יודעת איזה עבודה? אני בכל מקרה משקיעה בוועדה, וגם השרה מירי רגב משקיעות בוועדה שעות, שעות, זה חומרים רבים, זה לקרוא, זה להכין פסיקה, זה לבוא עם שאלות ממוקדות. אני לא משעמם לי, תאמיני לי, יש לי מלא מה לעשות. אז אם ישחיתו לי סתם את הזמן. אתה יודע, אבל זה חלק מהעבודה הפרלמנטרית, ויש הצבעות שמנצחים בהם, הצבעות שלא מנצחים בהם, ואת אומרת, אני לא יודע מה קורה עם ראשון. אנחנו כנראה יודעים מה קורה ביום ראשון, הכתבה בגלובס, זה כל אחד יכול לראות שהרי שיש בטוח. פה. אל תהיה בטוח. יש משהו מתחת לפני השטח שמתגבש? אל תהיה בטוח, אל תקנה את כל מה שכתוב בגלובס. אני אומרת לך, ואני מאמינה שביום ראשון יהיו הפתעות. יש ציר שמתגבש ביניכם לבין הרשות השופטת או לשכת עורכי הדין? יהיו הפתעות, אני אומרת לך, ביום ראשון אני מקווה שיהיו הפתעות טובות, ואם לא, אז יהיו הפתעות רעות, יש לנו את הדרך שלנו, זאת אומרת, אנחנו לא מתכוונים בגלל זה להתקפל. ברור לכולם שאני לא מצביעה למועמדים שאני לא שלמה איתם. אוקיי, מעניין. אנחנו ממש לקראת סיום. את מדברת על הוועדה לבחירת שופטים, וזו ועדה מאוד מאוד חשובה. אבל הנה, מינוי פרקליט המדינה, כבר יצא לדרך. הוועדה הוקמה, רכבת יצאה מהתחנה. קודם כל, זה חמור מאוד שהרכבת יצאה מהתחנה, כי אנחנו מבינים שיש הסכם קואליציוני. כל עם ישראל יודע שיש הסכם קואליציוני, וכחול לבן לא מכבדת את ההסכם הזה. עכשיו, זה לא הפעם הראשונה שכחול לבן, מה שנקרא, בועטת בדלי כשהוא מלא. זה המון פעמים לאורך כל הקואליציה הרעה הזו, אנחנו מצאנו את כחול לבן פשוט בורחים מהמליאה. גם היום, אם הייתה עולה להצבעה ועדה לחקירה, בעניין התקציב, אז הם רשמו שהליכוד יסתדרו לבד. אנחנו מבינים שהקואליציה הזאת קשה לה מאוד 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 להתקיים מהסיבה היחידה. כי יש מישהו בתוך כחול לבן שמחפש אלטרנטיבות, שמנסה לשקם את מפלגת העבודה על חשבון כחול לבן. ויש מלחמות פנימיות של מה שנקרא מלכות בתוך כחול לבן. מי מנסה? שר המשפטים באופן ודאי. מנסה להשתלט על כחול לבן, ואנחנו יודעים את זה משיחות פנימיות, אתה יודע, שיחות מסדרון לא חסר פה, שאנחנו יודעים את זה שיש קבוצה לא קטנה בתוך כחול לבן, שחושבת בצורה מנוגדת אליו, אבל הוא רוצה עכשיו לפרק את הכל, וללכת לבחירות, וזה שהוא סיפר לכל עם ישראל, שישראל לפני הכל, וחבל לי, באמת חבל לי, שהוא עושה עוד פעם שימוש, פעם עשה יאיר לפיד בבני גנץ שימוש, עכשיו אבי עושה בגנץ שימוש, וזה חבל, כי בסוף מי שסובל מזה זה הציבור. אני יכולה לומר לך באופן ודאי שראש הממשלה נכון להמון פשרות, להמון הצעות, אבל אם לא תהיה ברירה, בחירות, אנחנו גם לא מפחדים מבחירות. יש סיכוי שעניין המינוי של פרקליט המדינה בסוף יביא לפירוק הקואליציה הזאת, דווקא הנושא הזה? לגמרי. לגמרי חד משמעי. אין פה מקום לצעדים חד משמעי, חד צדדיים. כשיש צעדים חד משמעי... כחול לבן עושים את זה לאורך כל הזמן, כצעדים חד צדדיים. נכון, נכון. למה שזה הקעקע שישבור? אל תשכחו שמדינת ישראל נמצאת בתוך תחלואה מסוימת, נכון, ברוך השם, אנחנו למטה טיפה, אבל אנחנו לא מתבשמים מזה, אנחנו לפני חורף, יש פה כלכלה שיש לשקם, לראש הממשלה יש אחריות, זה לא השרים הצעירים האלה שמסתובבים בכחול לבן, שלא העבירו פה חצי חוק הם לא יודעים להעביר, והם עכשיו מספרים, מה זה להעביר תקציב מדינה, אנחנו יכולים לעשות תקציב מדינה, אנחנו איזה... חבר'ה, לא להיות יהירים, מדינת ישראל היא לא מדינה רגילה, היא מדינה מורכבת, היא מדינה שצריכה אנשים כמו בנימין נתניהו בהנהגה שלהם עם המון ניסיון, עם המון המון ניסיון. אבל עדיין בנימין נתניהו חתם על רוטציה יחד עם בני גנץ, הוא לא הולך לכבד את ההסכם הזה? אנחנו, תראה, בסוף אני אומרת מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחיקוך, ואין מה לעשות, המעשים של כחול לבן מרחיקים אותם. אוקיי. חברת הכנסת אוסנת מארק, הליכוד, בהצלחה ביום ראשון, נכון? הקרוב. בהצלחה ותודה רבה. תודה רבה לכם. מקווה שלא נחזור לבחירות אחרי יום ראשון. תשמע, יכול להיות. הם כמו שצריכים להחליט כמה שופטים לבחור, אז אולי צריך להחליט בחירות. אבל זה אופוזיציה אחרת. כן, זה אופוזיציה. טוב, אנחנו לקראת סוף שעה, יש פה כמה כותרות מעניינות שנאמרו, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה,
שבקיה מבזק. וחוזרים. עכשיו, אנחנו, יש פה, אנחנו עוברים ככה במשרד של חבר כנסת מיקי זוהר, חוטפים שבקיה. אני לא אומר את המיקרופון כי הכל דבוק לי פה עם דבש. מבזק, חברים, מיד חוזרים. שעה שנייה של זמן כנסת. למי שלא בשעה הראשונה היה פה ממש מרתק. האמת, תקשיב, היה לנו כותרות בכל רעיון. פינדרוס תקף את חברי הכנסת, את מפלגת כחול לבן, יצא נגד העניין הזה של מינוי פרקליט מדינה, של הוועדה שכבר יצא לדרך, יצא נגד כפל המבצעים, כפל המבצעים אמרתי, כפל התפקידים של יועמ"ש הכנסת. חברת כנסת אוסנת מרק שהייתה פה כרגע אמרה ש... היא גם תקפה את כחול לבן ואמרה שיום ראשון הולכת להיות הפתעות ביום ראשון בוועדה לבחירת שופטים, והיא אמרה גם ש... שאלתי אותה האם עניין של פרקליט מדינה יכול לפרק, המינוי של פרקליט המדינה יכול לפרק את הקואליציה הזאת, היא אמרה חד משמעית כן. אגב, שאלתי חברי כנסת אחרים, לא היו כל כך נחרצים, היא כן. וגם היא אמרה, אם מירי רגב ואני, עשרה מירי רגב ואני לא נשפיע בוועדה לבחירת שופטים, פשוט לא נהיה שם. אנחנו לא, היא אמרה ככה, אני לא משוממת, אני לא אבזבז את הזמן שלי, אני באה להשפיע. אמיות, צריך לומר, ככל הנראה, אם באמת תהיינה הפתעות, זה משהו אחר, וגם חבר הכנסת מנסור עבאס. אומר, אני לא מתעסק בפוליטיקה. גם זה, אבל כל האמירות שיש דיל עם הליכוד ועם נתניהו וכו' וכו', הוא מכחיש את הדבר הזה, והוא גם אומר... למרות שהוא לא הכחיש את זה כל כך חזק, תדעי. הוא אמר, אני לא מתעסק במשחקים האלה, אני פועל למען החברה הערבית וכו'. תראה, יש שיתופי פעולה, ברור, נתניהו השבוע לקח חלק בוועדה שלו וכו', זה נכון, אבל אתה יודע, כל העניין הזה של תמיכה בחוקים וכו' וכו', אנחנו כרגע לא רואים את זה. ואם יש חוקים שמיטיבים עם החברה הערבית, בוודאי שצריך להעביר אותם, אנחנו אין פה שאלה בכלל. ומשפט אחרון, כל האמירות של ליברמן, שמנסור עבאס יישב עם נתניהו בכנסת הבאה, גם זה כנראה נופל, הוא אומר, על פי חוקת רע, מסלול בכלל להתמודד בכנסת הבאה. אלא אם כן החוקה תשתנה. אלא אם כן זה ישתנה, אני לא חושב שזה הולך להשתנות, אגב. ברור שלא. כן. אגב, זה מה שמעתי לחבר הכנסת עבאס, שרואים שהוא עושה סוף פועל למען החברה כשאין פוליטיקה. אבל בכלל, נראה שכל כחול לבן, כל מי שהראינו אותו, גם פינדרוס וגם אוסנת מארק, וגם אני בטוח שעוד רבים מתוך המשכן הזה חושבים כך, שפשוט כחול לבן עושים מה שהם רוצים בעצם בתוך הממשלה, ואין איזושהי קורולציה ביניהם לבין הליכוד. הליכוד כל היום בוכה שכחול לבן עושה מה שבא לו. אז יש פתרון אחד בשביל הסיפור הזה. אם גורם בקואליציה עושה מה שבא לו, הוא מוזמן לצאת לאופוזיציה, אם אין משנה קואליציונית, והמשמעות לכך באופן מיידי, בעצם בחירות, אני לא חושב גם עוד שנייה תקציב מדינה, כל הסיפור הזה. אתה רוצה להציג את האורח הבא? האורח הבא שלנו בעצם יוראי להב הרצנו. הרצנו. מה? יונתן. הרצנו, נכון. זה אני הייתי צריכה להגיד. יוראי להב הרצנו, חבר כנסת יש עתיד. מה קורה? שלום, שלום. חדש על ה... נכון? על המה? פריזורה. איזה פריזורה? אני עוד התגלחתי את כל... אל תגיד שהתגלחת הבוקר. התגלחתי את כל הראש בגלל שהמסמכות היו סגורות. חבר'ה, יש צופים גם. אוקיי, טוב, זה אחרי זה נתרקן על הדבר הזה. אנחנו חברים ותיקים, יונתן דני. כן, אנחנו מכירים מזמן, אבל לא נעשה לך נכון ברעיון הזה. אבל, תשמע, יש עתיד הגישה הצעה לפיזור הכנסת בפעם מי סופר כבר כמה? שנייה. השנייה, והיא נמשכה? נכון. למה? לא היה רוב. לא היה רוב, כי בני גנץ ממשיך לדבוק לכיסאו בתוך ממשלת השיתוק הנוראית הזאת. ובגלל שכחול לבן ממשיכים להפקיר אותנו ולדהור להישר אל חיקו של הליכוד ושל בנימין נתניהו, אין רוב לפיזור הכנסת. ברור שלא יהיה רוב, בני גנץ הוא קואליציה. אגב, אני לא מצליח להבין למה בני גנץ הוא קואליציה. הוא הבטיח לבוחרים, אני חוזר אולי לתקופת מערכות הבחירות, אבל הוא הבטיח לבוחרים הבטחה מאוד ברורה, אני אביא לשינוי. אני לא יושב בממשלה שבה לראש הממשלה יש שלושה כתבי אישום על שוחד, מרמה והפרת אמונים. שלושה כתבי אישום. כתב אישום אחד, שלושה סעיפים, אבל זה... 100%. אחלה. בכל מקרה זה חמור, גם אם זה כתב אישום וגם אם זה שלושה כתבי אישום. זאת הייתה הבטחתו, הוא הולך ומפר הבטחה אחר הבטחה, ובגלל שבני גנץ החליט שהוא משקר לבוחריו והולך לשבת עם בנימין נתניהו, אין רוב לפיזור הכנסת. אז ממנו אתה מצפה שיצביע בשביל פיזור הכנסת? אין רוב לפיזור הכנסת. ממנו אתה מצפה אז? אין רוב לפיזור הכנסת, אין רוב להקמה של ממשלה חלופית מתוך הכנסת הנוכחית. אפשר להקים ממשלה, תראו, הקורונה שינתה את כללי המשחק. אפשר להקים ממשלה שמתעסקת אך ורק במאבק בקורונה, יעילה, קטנה, חסכונית. מי? כולם. מי? מה זה כולם? כולם.
כל סיעות הבית יכולות להיות שותפים בממשלה הזאת, על בסיס קווי... מלבד? על בסיס קווי... בנט יישב עם הרשימה המשותפת, ליברמן יישב עם הרשימה המשותפת, ליברמן יישב עם החרדים, איך זה יעבוד? אני חושב שכרגע צריך לשים את כל המחלוקות הלא רלוונטיות בצד, יהיה הרבה זמן להתווכח על כל הנושאים שבעולם. כרגע אנחנו צריכים להיות ממוקדים בדבר אחד, ודבר אחד בלבד, המאבק בקורונה והצלת עם ישראל מהמדרונות הנוראים שאנחנו צוללים אליו. יש פה מיליון מובטלים, אנשים לא מסיימים את החודש, אין דרך להביא לחם על השולחן. אבל התחלואה יורדת, אבל אתה רואה שהתחלואה יורדת, אתה רואה שבעצם על הכיפק שהיא קורס, שהיא יורדת, אבל המשק והכלכלה והחברה שלנו קורסות יחד עם ירידת התחלואה. אנשים לא מסיימים את החודש, אין להמון אנשים להביא לחם על השולחן. מה הפתרון שלך? אנשים מתאבדים פה. אז הפתרון שלך זה אומר שבחירות יקרה הפתרון שלי הוא להקים ממשלה אחרת, קטנה יותר, יעילה יותר, שתתנהל על בסיס ענייני, על בסיס שיקולים בריאותיים ולא על בסיס של לחצים פוליטיים ואינטרסים שהם לא רלוונטיים למטרה המרכזית שכולנו צריכים להיות מסורים אליה, שזה להציל את מדינת ישראל, את עם ישראל, מהמדרון החלקלק שיוביל לקריסה של החברה הישראלית. מה היית עושה אחרת? אני עדיין לא מבינה מה היית עושה אחרת, כי בינתיים נתניהו סיפק פה פתרונות שהביאו ככה אירופה אחרינו, סגר אחרינו, שמעתי שבבלגיה כבר מטיסים אנשים לגרמניה כי יש קריסת בתי חולים וכולי וכולי, מאחלת לכולם בריאות. אבל מה, הייתם עושים אחרת? סגר הוא לא פתרון. סגר הוא לא פתרון. ודאי שיש מה לעשות. יש אפשרות... גם בצרפת יש סגר. אז אני אתן לכם, קודם כל אני מקים ממשלה שאין בה 36 שרים ו-16 סגני שרים. אני דואג לוודא שהצעירים בישראל לא נשלחים לבית עד יוני 2021 עם דמי אבטלה שישבו ולא יעשו כלום. אני מחזיר אותם לשוק העבודה עם המודל הגרמני והדני. אני הולך על מודל של ערים ירוקות ואדומות, יוצר איים, כמו שעושים עכשיו באילת, בכל הארץ, בכל מקום שיש. חברים, סליחה, שנייה. חבר הכנסת להב הרצנו, אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות. אתה מוכן להישאר איתנו עוד שתי דקות? ברור, אתה אומר. קדימה. פרסומות קצרות, אנחנו ממשיכים. טוב, חזרנו, יוראי להב הרצנו עדיין איתנו. הוא הסכים להישאר איתנו פה. הסכים להישאר. דיברנו על בגין בפרסומות. כן, גם על בגין וגם על שמיר, ואני תוהה לעצמי מה בגין היה אומר על תור המידות היום בפרלמנט. היום, עכשיו בדיוק הצבענו על הורדת, על אי-עליית שכר חברי הכנסת, זאת חרפה. אתם יודעים, אני, כל כך הרבה מהחברים שלי יושבים בבית מובטלים, בעוד שחברי הכנסת, כשכבר מרוויחים שכר כל כך גבוה, צריכים לקבל העלאה של 7,000 שקל בינואר, ואנחנו דנים על האם צריך או לא צריך לעצור את זה. זה, סליחה שאני אומרת לך, זה פופוליזם. למה זה פופוליזם? כי יש מה שנקרא את המגזר הציבורי, ואני לא מדברת על מי שמרוויח מעט, המורים, העובדים הסוציאליים, ממש לא. אני מדברת על מי שמרוויח את הפנסיות התקציביות של ה-25,000 ומעלה, ובהם אתם לא מציעים לגעת. א', אני חושב שצריך לראות בעת הזו איך דואגים שדוגמה אישית תהיה בכל... לאורך כל העירייה. אבל זה מתחיל בנבחרי הציבור. אנחנו אמורים לשמש דוגמה אישית. הציבור נושא את עיניו לנבחריו, להנהגת המדינה כאן בהיכל הכנסת, ולא ייתכן שהיום אנחנו במשבר הנוראי הזה שאנחנו נמצאים בו, נרוויח עוד 7,000 שקל לשכר שחוצה את ה-50,000 שקל בחודש. אז בואו תיגעו במגזר הציבורי. דוגמה אישית נפתלי בנט עשה. אין בעיה, אני חושב שצריך... אני תורם 20% מהשכר שלי. זה לא פתרון, כי זה לא נוגע בהרבה מאוד חברי כנסת שהם גם שרים. אבל אני אומר, זה צריך להתחיל בנו ולהמשיך לאורך כל העירייה. יש לך חבר כנסת שטרן שהוא אומר, אני בעד הורדת שכר חברי הכנסת, אבל הוא מקבל פנסיה תקציבית ואני לא רוצה ללכת עליו באופן אישי, יש המון כאלה. תראי, חבר הכנסת שטרן הוא גנרל, הוא היה אלוף בצהל, ואת הזכויות שיש לו הוא קנה במאמץ תוך שמירה על ביטחון ישראל למשך עשרות שנים. אבל אני אומר, צריך לעשות את זה בצורה רוחבית. זה לא עניין של נקודתי. אני חושב שצריך לקיים, זאת הייתה גם ההצעה שלנו מהכנסת ה-19 ומהכנסת ה-20, שאנחנו חוזרים ומגישים אותה פעם אחר פעם, שלהקים מועצה ציבורית שתקבע את שכר חברי הכנסת, שתוודא שהיא לא מוצמד, שהשכר לא מוצמד לשכר הממוצע במשק באופן שמעלה אותו באלפי שקלים כל שנה. אנחנו צריכים לעשות את זה בצורה ראויה, אנחנו בעיקר צריכים לשמש דוגמה אישית. דיברנו על בגין, אני תוהה לעצמי מה בגין היה אומר על תואר המידות היום. בגין היה הולך למגזר הציבורי ומוריד שם את המשכורות הגבוהות מאוד רק לתקופת הקורונה, ואת הפנסיות התקציביות שעוברות ה-25,000-30,000 שקל בחודש, מקצץ שם ומביא מיליארדים לתקציב הקורונה. צריך להתחיל אצלנו וללכת לאורך כל אורך העירייה. דוגמה אישית חייבת להיות מראש הממשלה ועד אחרון מקבלי השכר הציבורי בישראל. זה המחויבות שלנו, ואני אומר לך, אני התביישתי היום במליאה, כי אני לא מבין איך דבר כל כך אלמנטרי הוא נושא לפולמוס.
עכשיו, אני רוצה לשאול אותך משהו. יאיר לפיד התראיין הבוקר ואמר, אני מוכן לשיתוף פעולה עם כל מי שמוכן להילחם בקורונה. האם זה כולל את בני גנץ, את הרשימה המשותפת, את נפתלי בנט, אולי גם ביבי, אולי יוכל לסתובב, את מי? דרי. זה חרדים? זה כולל את... גם, אולי גם פינוס עכשיו פה אמר שאנחנו הולכים להילחם בקורונה בכל הכוח. אז אולי כבר מצאו את הפתרון. זה כולל את כולם, אבל הדבר המרכזי... גם חרדים. זה כולל את כולם. אני חושב שהקורונה שינתה את כללי המשחק, אבל שוב, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מייצרים מציאות אחרת, שבה הממשלה שלנו מתנהלת לפי קריטריונים אובייקטיביים ענייניים, לפי שיקולי בריאות ולא לחצים פוליטיים. צריכה להיות ממשלה קטנה, חסכונית, יעילה, שמביאה לידי ביטוי את העוצמות שבעם ישראל, ולא את הלחצים פוליטיים שמשפיעים על קבלת ההחלטות. אבל בכל קואליציה יהיה ממשלה גדולה, אתה יודע. רגע, מה התנאי? רק לא ביבי? מה התנאי? התנאי הוא שתוקם ממשלה קטנה, יעילה, חסכונית, שאין בעיה שיהיו שותפים בה כולם, אבל לצורך העניין שתלך על קריטריונים אובייקטיביים, כמו למשל הרמזור שפרופסור גמזו המציא, ולא יושם. תגידי לי את למה הוא לא יושם. או למה הוא יושם ליומיים ובוטל, ואז הלכנו לסגר, ואז לא סגר, ואז כן סגר, והחלטות שמשתנות מיום ליום. יש, אני יושב ואני חבר ועדת קורונה, חברים, ואני יכול להגיד לכם שיש שם כל כך, אתם מגיעים אלינו אנשים, שאני אתן לכם דוגמאות, אתם תמרטו את שערותיכם, מותר לשחק טניס, אבל אי אפשר עם מדריך. אסור, מותר לפתוח בתי מלון באילת, אבל אסור לפתוח את בתי הקפה והמסעדות, למרות שמדובר בעיר שהיא איב. אבל בדיוק הגישה הזאת הובילה אותנו לסגר, שהכל נפתח בבת אחת, וכולם נכנעו לחצים. אנחנו צריכים להבין, דווקא עכשיו עומדים יפה בלחצים האלה. אנחנו צריכים להבין, תראה, אפשר גם להיאבק בתאונות הדרכים באמצעות לנעול את כולנו בבתים ולא תהיה מכונית אחת על הכביש, ואז מספר תאונות הדרכים ירדו לאפס. סגר הוא לא פתרון, אנחנו צריכים להבין שהקורונה איתנו לאורך שנים לצערי, אנחנו לא יכולים לחכות לחיסון. מעניין שכל העולם עשה סגר, אבל אתה תגיד לי עדיין שסגר הוא לא פתרון. אנחנו צריכים, הוא לא פתרון. סגר הורג את החברה הישראלית. אבל גם הקורונה הורגת את החברה הישראלית, אתה יודע. אין בעיה, הסגר הוריד את הסגר הוריד את התחלואה בישראל, אבל כשאנחנו יוצאים ממנו, אנחנו צריכים לצאת ממנו באחריות. זה מה שקורה עכשיו, באחריות. וללמוד, הם דווקא נמנעים מהחלטות פופוליסטיות. הכי קל לפתוח הכל. וללמוד לחיות לצד הנגיף באחריות, כששגרת החיים שלנו ממשיכה. למה לצורך העניין מותר 10 אנשים בבית כנסת, וטוב שכך. צריך לאפשר לאנשים לחזור ולעשות את מה שמבחינתם הוא מרכז חייהם. אבל למה אי אפשר להחזיר 10 אנשים למעבדות סטריליות באוניברסיטאות ובבתי החולים? למה אי אפשר? למה לא פותחים... תעלו לבית שליטה. אז אני אומר שוב, כרגע אנחנו מאבדים שליטה, כי כל דיילים כבר, כל אחד אומר, לא מותר ולי אסור, ואני לא מבין את ההיגיון. ברגע שאת מגדירה... זה בסגר הראשון, בסגר השני, עכשיו אנחנו רואים את זה, שהם עומדים חזק. באמת, אתה רואה את מרכזי הקניות, שהם... אז אם זה נכון או נכון, אני רואה את הממשלה עומדת מספיק חזק. אין היגיון, יונתן, אין היגיון בהנחיות של הממשלה, אני לא מצליח להבין. תסביר לי אתה, למה מותר לשחק טניס או לעשות ספורט בקבוצות, אבל אי אפשר לעשות את זה לצד מאמן שיקבל שכר? למה אי אפשר לשחק טניס זוג עם מאמן כושר שיעמוד במרחק סביר מאיתם? למה אי אפשר לפתוח? אתה בבת הקורונה, אולי תספר לנו. אז אני אומר לך, אני לא מצליח להבין למה לא פותחים את השמיים. למה אתה לא דורש על זה תשובות בבת הקורונה? כי אנחנו נאבד שליטה, אם כל מה שאתה מציע יקרה, אתה תאבד שליטה על הציבור וכמובן על התחלואה. אז בעיניי הדבר המסוכן הוא המדיניות הנוכחית, שאין היגיון, הציבור לא... האלף בית של המאבק בקורונה זה לגייס את אמון הציבור, ואני אומר לך יערה שהציבור לא מבין מה רוצים ממנו, הנחיות מבוטלות, כן, יום, יום עוקב יום, החלטות, אין בהם היגיון, אין בהם קו מסדר, הציבור הישראלי, עם ישראל, הוא העם הכי חכם שאני מכיר, תסביר לו את ההיגיון. מאוד גזעני, סתם. מה לעשות, אני יהודי, ישראלי וגאה במי שאני ומאיפה שאני מגיע. היום אגב, חבר הכנסת משה ארבל משס הזמין אותי לראשונה בחיי לחתום אות בספר תורה. אני לא דתי, אני רחוק מהדת לצערי, ואני אומר לכם שזה ריגש אותי, באמת, עמדתי שם והתרגשתי, נגעתי ברושם בספר תורה וממש התרגשתי. זאת חוויה נהדרת, ואני רוצה מפה גם להודות למשה ארבל, שנתן לי את הזכות הגדולה להשתתף בדבר הזה, כשהספר הזה, ספר התורה הזה נתרם לחיילי צה"ל. כתוב, קואליציה ואופוזיציה. כן, תורג שפשע, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו. רב המשותף על המפריד, וראוי שנזכור את זה. תודה, תודה רבה. יש עתיד, צריך להגיד. תודה רבה לכם. מעניין. כן, זה מעניין. אני אגיד לך, יש כאן איזשהו שתי גישות. הגישה של הקורונה, שגם חבר הכנסת הרצנו הציג אותה פה,
אני חושב שאנחנו צריכים להבין שכל השנה הקרובה, או השנים הקרובה, לא משנה, כל השגרת קורונה, התחלואה תעלה, יאלצו, אין דרך אחרת שמכירים בעולם, להוריד תחלואה באופן דרסטי. אני חושבת שזה קצת מסוכן, האמירות האלה של תפתחו פה, תפתחו שם, אני מבינה את השיקולים, שיש דברים שכן אפשר לשחרר, אבל אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אה, בסדר, טוב. אז פרסומות ומיד חוזרים. אל תיכנסו לסגר עד אז. לא, תישארו אותם. יונתן, מה אתה אומר? התחלנו לדבר על הקורונה ככה. כן, בוא נחשיב שנייה על הדבר הזה. רק, אין מה לעשות, כל פעם שיהיה עלייה, פותחים את המשק, שזה נכון וצודק. ואגב, שפול הממשלה... אגב, נתניהו כבר דיבר על עוצר לילי, שמעתי... נכון, כי ככל שאתה פותח את המשק, ככה יהיה גם עלייה בתחלואה. אין, זה מגיע בילדין, אנשים יותר מפגשים, יותר זה. השאלה, מתי מגיע הרובריקון שבו אתה אומר, רגע, פה אני חייב לעשות איזשהו ברקס. אני מאוד מעריך, אגב, את ההתנהלות עכשיו, למרות שהיא מעצבנת, ולא תמיד כל ההוראות, אני מסכים איתו שלא כל ההוראות הן הוראות הגיוניות, אבל זה שהם עומדים בכוח על כל מיני הוראות, גם אם הן לא נכונות, בסדר? אבל, ולא משלחים פעם שעברה, הכל נפתח תוך שבועיים, הכל קרס כמו מדעת קלפים, וככה הגענו לסגר השלישי, לשני. אני מקווה מאוד שככה אנחנו נוכל, למרות שיש דיבור על סגר שלישי בחנוכה. תשמע, נכון. תשמע, אתה חושב שיהיה? כן. מתי בחירות? אחרי הסגר, בין הסגר, בוא נגיד אחרי הסגר החמישי. גם לדעתי, אזור מרץ. אני גם על דעתי. כן, אבל זה סתם אימור. תקתקו את זה גם מהר, את הבחירות, זה בגלל קורונה וכולי, ובואו, לא השתנה פה, לא... לא, הם מחויבים למשהו כמו 90 יום, לדעתי, כן. לפי החוק, נכון, אבל הם יכריזו בחירות, נגיד בדצמבר, אנחנו עוד חודש לא יעבור, לא נראה שהוא הולך לעבור תקציב, הקואליציה מסוכסכת בתוך עצמה. 2020 יכול לעבור. בסדר, ו-2020 נגמר, אוקיי, ואז... כן, אבל את 2021 הם לא מחויבים להעביר עכשיו, זה סתם כאילו... הם צריכים עד מרץ. זה כן, זה פוליטיקה, אבל הם לא... נכון, זה פוליטיקה, אבל אנחנו רואים הרי מה קורה במשכן. פשוט כל אחד, הקואליציה נראית כמו חבורה של אנשים בלי שום קשר אחד לשני. ההוא תוקף אותו... מה, פינדרוס היום מהקואליציה תוקפת כחול לבן. נכון, ומוסד מהקואליציה, גם דובר כחול לבן, כחול לבן מאשימים את הליכוד וזה, חבר'ה, בואו, תחליטו, יש עניין, או שאתה קואליציה, או שאתה אופוזיציה. אי אפשר להיות גם וגם, זה לא מתחבר הפוליטיקה. טוב, בואו נעבור לראות קצת מליאה, יש עכשיו הצבעות במליאה, בואו נראה את המליאה. נצביע איתם ביחד. שקרים, בימים האחרונים במג'דל כרום, בג'דייד אל-מכר, לכן אני אומר, כל הפרסומים סביב המתווה הזה, יש כאלה שמנסים להכשיל את זה, גברתי היושבת ראש, כמו תנועת רגבים הגזענית הימנית. אני אומר, אני מקווה, באמת שאני מקווה, ואני יודע כי אני בתוך העשייה הזאת, אני מקווה שנביא את הבשורה על הקבעת חוק קמיניץ ממש בזמן הקרוב. תודה לך. הגיע הזמן. תודה רבה. אנחנו עוברים להצבעה. להעביר לוועדת חוקה צעיף 218 לחוק התכנון והבנייה, מאפשר חלוקת צווי איסור מנהליים על כלי רכב או ציוד מכני הנדסי. הצבעה בבקשה. חברים, הצבעה, שימו לב, הצבעה, אני כתכף אקח. אוקיי, אני אוספת הצבעות נוספות מכאן. חברת הכנסת רדיר, חבר הכנסת עמר, חבר הכנסת עסקלה, חבר הכנסת אלחרומי, חברת הכנסת סונדוס, חבר הכנסת אוסאמה סעדה, חבר הכנסת נערי, סגן השר נערי, חבר הכנסת משה אבוטבול. אתה הצבעת? סך הכל ביחד? מי? לא, הוא לא היה במליאה, הוא לא רשאי להצביע. סך הכל 11, סעיף 218 יעבור לוועדת חוקה. אנחנו עוברים להצעה לסדר היום בנושא הסבת עובדים והכשרתם לאיוש של 100,000 משרות קיימות במשק. חבר הכנסת ניר ברקת, בבקשה. הולך, לא הבנתי. טוב, הגענו לסיום השידור הזה. אגב, יש עדיין מליאה, ימי רביעי בדרך כלל המליאה נגמרת יותר מוקדם, יש שם הצבעות וכולי. כיף פה, אולי נשאר בו, אתם רוצים להמשיך איתנו לשידור עוד שעתה? אנחנו נשאר, אבל תכף ליטל שמש מקבל את השידור, יש עוד דברים מעניינים, אז... כדי אנחנו נשאר איתם. כן. אז יונתן, תודה שהתארחת אצלנו היום. תודה רבה שהזמנת אותי להתארח, היה כיף. היה אחלה...
היה אחלה מרואיינים, היה אחלה קטע, גם שבקיה. אנחנו נביא את המתכון אחרי זה של מיקי זוהר. כן. ואפילו סנת מק אחרי זה, כי קיצר כולם גילו שאתה מחבוש שבקיה של מיקי זוהר, בזכותנו. כן. תודה שצפיתם, אנחנו סיימנו זמן כנסת לשבוע, נהיה כאן גם בשבוע הבא, יום ראשון בשעה 16:00, אחרי כפי שאמרנו ליטל שמש. תודה.